הפשיעה הערבית משתוללת ביהודה ושומרון. בימים האחרונים גברו מעשי שוד רכב אלימים של תושבים יהודים על ידי פורעים ערבים. וכך זה נראה בכביש 5. השיטה חוזרת על עצמה. התנגשות קלה מאחור, הנהגת יורדת להחליף פרטים ונשדדת באלימות. לעתים מעשי השוד מתרחשים כאשר הנהג עוזב לרגע את הרכב מונע. השודד מנצל את ההזדמנות, נכנס למכונית ובורח מהמקום. הנה, כך זה נראה בכניסה לקלקיליה. במחוז שי במשטרה החליטו להגביר פעילות סביב הנושא החמור, וביצעו מספר פעולות סיכול, ביניהן גם הערבים. בתיעוד הבלעדי הזה שהגיע לחדשות 14, נראה שודד ערבי פורץ לרכב יחד עם סיינים שהיו ברכב הלבן. השודד אינו יודע שהשוטרים, לוחמי יסם שומרון ובילוש בנימין, נמצאים בקרבתו, צופים בו בזמן המעשה. הם מתקרבים אליו במהירות, חוסמים אותו ומשתלטים עליו בכוח. הסיינים ברכב הלבן מנסים להימלט, השוטרים דלקו אחריהם, ובמהלך המרדף רכבם של השודדים התהפך. מתחילת 2022 בוצעו לא פחות מ-24 מעשי שוד אלימים של רכבים במרחב יהודה ושומרון. 22 חשודים נעצרו, 14 כתבי אישום הוגשו. בחודשים האחרונים אנחנו מזהים עליה במקרה השוד וגניבות הרכבים. מרחב שומרון משקיע מאמצים לעצור את אותם החשודים הפוגעים בביטחונה וברכושם של הציבור. יחד עם זאת, נדרש מהציבור ומהאזרחים לנקוט במספר אמצעי זהירות. במשטרה שווים ומדגישים כי אם נהגים חווים תאונה קלה שנכנסו בהם מאחור, עדיף לנסוע למקום שבו שוהים אנשי ביטחון לצורך החלפת פרטים. המאמץ לסכל פשיעה ביהודה ושומרון יימשך גם בתקופה הקרובה. הסכנה התמונה בפשיעה הערבית ידועה ומוכרת. פעילות לכאורה עבריינית שגולשת במקרים רבים לפשע לאומני.